שריפה של טנק בבסיס. שמה, שמה, שמה. תראו איך טנק עולה באש. וואי, זה לחץ, סתם קולה באש. בוא נשמע, בוא נשמע, תחר אותי לא, אין עוד, תן את הגרמיק, תביא את הגרמיק, יש שם גרמיק. מי את היד אם לא אני? חברים, זה בישם שמשון. בואו נראה אם יש צילומים חשובים. קורי על זה שהמצלמה זזה, זה מהלחץ. תראו מה קורה שטנק נשרף. וואי וואי, זה לחץ, וואו. טנק עולה באש. חברים, טנק עולה באש.